אנחנו נמצאים ביום ראשון, 24/11/2012, במוסדות עטרת חיים, בית כפר סבא. הנה עידו הקטן הגיע לגן, הוא רץ בתוך הציר, ברגל, לבד. בלי מלווה. איפה המלווה שלו? כן. הוא רץ לגן על ציר, לבד, ילד בגיל 5. ציר שעוברים בו גם רכבים. אין בו מדרכה בציר הזה. בקצה שלו, של הציר, יש גן. אחר כך אנחנו נראה. יש פה עוד ילדים שהולכים לשם. גם כן רצים לשם לבד משום מה. עסק מאוד מוזר, העסק הזה. ילדים קטנים, ילדים מאוטובוס, שעובד אותם מאוד השרון. גדולים נכנסים לתוך בית הספר, והקטנים פשוט הולכים לבד. פלא פלא. הולך. תוכנית עבודה מעניינת מאוד. ילדים קטנים מסתובבים בציר עם רכבים. כל זה בגלל שהאוטובוס לא יכול להכניס אותם עד לגן. אין זה מן דבר, זה לא יאומן פשוט. לא יאומן של סיבה. יש לי לחסוך 30,000 שקל או כמה שזה לא יהיה, להביא מיניבוס נפרד לגן. זה כל הסיפור. מסכנים ילדים קטנים, כל הכבוד. הנה אורי הקטן, זה הבן שלי. המעיל הצהוב הזה שם. מי מלווה אותו? אף אחד. הוא הולך לבד, הוא פשוט לא יאומן. פשוט לא יאומן. הייתי יודע שזה ככה, בחיים לא הייתי שולח אותו. וואלה, יפה מאוד, באמת, ממש כל הכבוד. באתי ביום טוב אני רואה. לא על נפש. Unbelievable. ככה הם הולכים, ילד בן 3. בלי ליווי ובלי כלום. עד לגן. בציר שגם רכבים נוסעים בו. יפה מאוד. אחריות רצינית מאוד. את פה? למה לא? חשבתי שאת לא פה, אני רואה שאתם הולכים לבד. Unbelievable. בהחלט תוכנית מעניינת. תוכנית מאוד מעניינת. ממש ממש. השאלה הנשאלת היא, למה זה כזה קשה להביא מיניבוס נפרד, כמו כל שנה, שיכניס את הילדים האלה עד הפתח שהם נכנסו בו כרגע. בשביל לחסוך, האוטובוס יביא גם אותם, אז הם צריכים ללכת ברגל את כל הציר הזה. מה היה אם עכשיו היה גשם? איך הם היו בדיוק הולכים? 10 ילדים,
היא מלווה שלא ממש יודעת מה לעשות איתם. בלי מחסה ובלי כלום. זה לא בסדר. משהו פה לא בסדר. פה זה כניסה לגן של בנות. פה זה הכניסה לגן של הבנים. ופה נגמר הציר, שעיריית כפר סבא השאירה אותו בלי אפשרות להסתובב בו. ככה זה נראה פה. קצה הציר, כך נראה. זה אוטובוס, לא רוצה להיכנס לפה. יכול להיות שהוא צודק. אבל את הילדים הקטנים האלה זה לא ממש צריך לעניין. נכון?